يؤكد على ثباتنا على موقفنا المبدئي القرآني في مساندة الشعب الفلسطيني والتصدي للعدوان على بلدنا، ومهما فعله ثلاثي الشر لن يؤثر على موقفنا ولن يحد من قدراتنا وعملياتنا بإذن الله، ولن يكسر إرادة شعبنا. اليوم كما قلنا بتوفيق الله تم ضرب سفن أمريكية وبريطانية. צה"ל מלווה את משפחות החטופים בימים המורכבים והקשים האלה. ונציגינו מוסרים למשפחה כל מידע מאומת אודות יקיריהן. בתוך כך מסרנו הודעה ל-31 משפחות שיקיריהן חטופים שאינם בין החיים וקבענו את מותם. וליתר המשפחות מסרנו את המידע המאומת שעומד לרשותנו לגבי גורלם ומצבם. אנחנו ממשיכים להילחם כדי לייצר את התנאים להשיב את כל החטופים הביתה. זו חובה מוסרית, לאומית ובינלאומית, וזה המצפן שלנו, וכך נמשיך לפעול. אנחנו כרגע נמצאים בלחימה. הסברתי גם את עומק הלחימה שאנחנו נמצאים בה, בח'אן יונס, בצפון הרצועה. הלחימה הזאת עדיין עצימה. לצד הדבר הזה אנחנו מכינים את האופן שבו אנחנו נתחקר את עצמנו, וברור לנו שאנחנו נתחקר את עצמנו באופן עוקב. נהפוך כל אבן, הרמטכ"ל התייחס לזה היום בקולו. כבר התחלנו בחלק מהמקומות להכין את הדרך הזאת ללמידה ולתחקירים, ואנחנו נעדכן. אני מניח שבתקופה הקרובה מתי זה יוצא לדרך ובאיזה אופן ובאיזה צורה. ושוב, המיקוד הראשון שלנו צריך להיות בלחימה ובהשגת מטרות המלחמה.